אבל אם זה היה מצויר,
כלי שאנשים רגילים למדוד בו. למשל, נגיד שלמוכר יש כוס שהספל הזה נגיד לא חצי קילו. ואז המוכר יודע, ואני שם ספל שבא מישהו מבקש ממני לקנות אורז, אז אני מודד בו בזה. אז המוכר שרוצה להשתמש ביום טוב לא ישתמש בכלי הזה. כי זה נראה, כי זה, כאילו זה דרך שאתה עושה ביום חול. לא יעשה ככה. ומה יהיה אם נתקעת בלי אורז? אתה יודע, בא למכולת, גר ליד הבית שלי. אני רוצה ללכת, להגיד לו, תפתח לי את המכולת, שאני אקנה, אקח כמה דברים. אחרי יום טוב, נדבר, מסוכח עליי, מה אמין לי? מותר. אני הולך אליו, אומר לו, תשמע, אני צריך כאילו סוכר. תן לי סוכר, מה זה? נפתח לך את המכולת. גם בשבת, כן. לא, בשבת, אז אם אתה צריך כאילו אורז, אין לך מה לעשות איתו, אני בשל אורז. סוכר. סוכר, מבחינם, מותר, אין עוד, אין בעיה. היום הכי חשוב, יש עזעקות, יש כל מיני... חיים ישנים, עינית, כן. זה מושא השכל האדם. ואז... ביום התר דחה. איזה חתיך, זה פולה. הקדם לה, הקדם. אתה יודע שכמו שיש עינית, יש גם אוזנית, דיבורית, הכל מוקלט. ברור. לא רק שם, גם פה. ברור, משלם, גם את זה שם. אנחנו נמצאים בבן איש חי, שנה ראשונה, פרשת במדבר. עמוד קופה. עמוד קופה. מוטי, תרצה למת, תגיד לו שהוא עשירי. או, בואי כמה בטיח. אפשר לראות לך להירוש? אפשר להצטרף לך להירוש? איזה אירוע. זה אירוע, לא? זה לא אירוע פה. זה האירוע. זה האירוע, בהידעה. זה אירוע אתה גם מקבל, לא אירוע אתה רק מוציא. אני גם טוחן, אבל גם מכניס. טוב. מה הדין אדם שרוצה לאפות ביום טוב? מוטי, מותר לאפות ביום טוב? אנחנו בעמוד קוף פי. מותר לאפות. איך לא? תבור. אם לא, איך נוכל לחם ועוגות ביום טוב? פרנו. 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 מותר לאפות ביום טוב. מותר גם לעשות מילה ביום טוב. יום שבת. יום שבת. יום שבת. היה סיפור או מילה או שביתה, לא זאת. מכשירי. מכשירי מילה. תן לו לדבר. התנאים עדיין ביניהם הפיקוח, הם היו שוברים את הסכינים לפני החג, או בחג, או לא יודע מתי זה היה, והיו מכינים אותם באותו יום, עם האש, ומנפי כאילו, אולי, עם סנדה וזה, להכין אותם, כאילו, לוקח שהלכה שלהם צודקת. זה היה מחלוקת. מכשירי מילה. ומה זה היה? מכשירי מילה. מילה, זה מילה היה. מכשירי מילה. בשבת. כן, אז בשבת. אין לזה מילה בין שבת ליום טוב. אז רגע, עמוד יקיד את האש בשבת? כן. ואיש מעמדים את הסכין. כן. כמו שמצוות מילה דרך השבת, כך גם מכשיר המילה. לא, אתה לא מיימן? לא. אין. אין. אז מה, דוחים? אם אין לו סכין, שידחה את המילה, כן. כן. היום גם עם משפחה. הוא יודע להכין סכין אחלה. מה זה? גם בשמיים יעשו לו סכין אחלה. מה זה? אני אומר לך, גם אם יש משפחה, יודע שאני בשבת, שיתחילו יותר מדי. כן? אין לו סכין בשבת של הנכד. הוא אומר לו... נראה שהצד של הבעל, של זאתי, שהם לא דתיים בכלל. גם שבוע בשבת. הרב עוד אמרו, נכון את זה למושון. בואו תבואי את המושון. אה, אין מה לעשות. אם אתה יודע שהם לא יבואו טוב, אם אתה יודע שלא שייך... לא, או שיבואו... לא, הטורקים הם אין להם לודים, הם מבינים בזה, זה לא טוב. סור, מה, לצפור אותם, לצפור את עשה מהתורה? מכשיל אותם, אתה לפני הרבה אתה תתן מכשול, אתה מכשיל אותם. כרת, לא מצוות עשה. לא תעשה, לא עשה. כרת, ונחקדה לבשרית. אז זה מה שאתה חוטנותי. בוא נחקדה לבשרית. לא, אני חושב שאני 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 חושב שאני
יכול לנפות את הקמח? יכול לנפות. עדיף שינפה לפני. לא, זה לא אוכל מותר, כמו שאמרנו אתמול... עם האורז. עם האורז זה לברור. יופי. למה יש הבדל... למה יש הבדל בין ניפוי קמח לברירת אורז? למה זה דאורייתא וזה לא? לא. זה הכלי של... זה הכלי, זה עם כלי וזה ביד. זה עם כלי וזה ביד. אם הוא ניפה, מותר לנפות. אם הוא ניפה, מותר לו לנפות. לא. היום יש את המשנה אומרת. זה המשנה אומרת. וקום, ניפה, לא. אם הוא ניפה, אתה נושב על... ניפה? הרב אמר, תבוא, תעשה. אין ניפוי הכי טוב. לא, לא מצד זה. המשנה הגמרא אומרת, זה גמרא בבצה, בדף כזה. שונים קמח. תביא לי תגמרא, עלייה. גם ברוך השם יש תמחים מותמים, וקום, זה לא ניפוי. אבל כתוב, ואת רצוי ללפות. אשתי שם לפה חשמלית, שמה אותה. כל השעה יש מועטרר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 
לא, מה זה משהו אחר? לא, זה שקירה ברקום. כעשיות סגורות, לא נהיה. מה קרה תקרוא את היום, יריש? לא, אתה לא שומע כמוני, תקרוא את יד השעה. מה זה בדרך השעה? מה שפעם? בדרך שנגיע, אז מה אתה אפילו את האימונה? אה, לא היה את שקפי? אפילו את האימונה. אני לא מבין מה הולך פה, יש פה משהו לא ברור במהר. רק תסביר לי, אני חושב שבתוך המעדפה יהיה צ'ק. דבר אחר כך, אני לא יכול להיות צ'ק. אין מרקדים את הקמח בתחילה, אפילו על ידי שינוי. אבל אם רקדו מאתמול, ונפל בו צרור או כיסם, ורוצה לרקדו פעם שנית, מותר אף בלא שינוי. ואם לא נפל בו דבר, אלא שרוצה לרקדו שנית כדי שיהיה הפת נאה, צריך שינוי קצת. כגון הרגבי שולחן, יעשה את הנפה הפוכה. יעשה שינוי אחר. שיש משהו, לא צריך שינוי. מה? יש משהו, לא צריך להגיע. אם נפל צהוב או כיסם ורוצה לרקדו פעם שני, מותר אף בלא שינוי. זה לא... זה לא... זה לא... זה לא... אבל מה הם? ברוך לברך צודק. אם נפל צהוב או כיסם, אז צריך לעשות שינוי. יש לו כיסם שם, נפל איזה כיסם קטן או קש. אה, זה לעשות שינוי. שזה סליחה. אם נפל צרור או כיסם, נותר גם בלי שינוי. אם לא נפל כלום, הוא נקי, היה מנופה כבר מאתמול, והוא רוצה לנפות אותו עוד הפעם, צריך לעשות שינוי. למה? למה? כי אם אתה נפית אותו כבר מאתמול, ואתה רוצה לנפות אותו שוב פעם, אז אני אומר לך, למה לא ניפית אותו פעמיים אתמול? דבר שאתה יכול לעשות אותו מהערב יום טוב, איך? איך אתה פעמיים מהערב יום טוב? לא, אבל... הסיבה... שפר את הפריעה. כן, אבל בדרך כלל הסיבה שכאן בשולחן ערוך מבואר, שהוא מנפה פעמיים, זה בשביל... זה בשביל שהפת תהיה נאה. אתה לא יודע מה זה עושה, שהוא מנפה פעמיים. מה בטח? כמה שהקמח יותר מנפה, נו, אז הוא נותן צורה יותר ל... יש מכשירים כאלה איפה שאתה מכניס את הקמח, מהסרט העברור שלהם, הוא מפריק באמת. זה נותן יותר... אתה יכול להביא את הדברים האלה, מה אני אפה? אני אפה את זה 100 פעמים יותר, יפה. מה השפיעות שלך? כל הזמן עובד בבית, הוא חושב, הוא מוסיף ל... איך הגעת לניפוי מהם, הוא מוסיף, אני עוד לא יודע, מה שייך זה לזה? אני בעל ישראל, אני... מה? אני טיפוס, קורס
כל הזמן שאתה... חפה, זה באמת שזה... כל הזמן שאתה... לך חבר. שוקה, איפה שם שוקה. באמת לא יודע מה הניפוי בפעם השנייה עושה. אבל בשולחן לא כתוב מפורש. זה גם נותן כבר המבואר. שהוא מנפל פעמיים כדי שהפת תהיה נאה. זהו. מה זה עושה? אני הבנתי בהתחלה... לא מצד העיבור, אני הבנתי שזה מצד... כנראה שיש לי חולכים שבפעם הראשונה... הצליחו להתפלח, בפעם השנייה אתה תצליח והקמח יהיה יפה יותר. כל ניפור עושים יופי. אז אם ככה, אז מובן לי למה בפעם השנייה, אם אתה רוצה את זה סתם בשביל לייפות את הקמח, לייפות את הפת, אז אני מבין למה צריך שינוי. כי יכול לעשות את זה מהערב יום טוב. אבל אם נאמר שהסיבה זה כמו שאתם אומרים, שזה לעברר, אז לא יכול לעשות את זה מהערב יום טוב. זה הסיבה שיש, שניהו שאתה מפורס. קרוב לחישה וכל ה... אז גם אם הייתי עושה את זה ביום, אז יהיה מותר לי לעשות את זה בלי שינוי. אני קורא שזה גם דיבור, וגם מעשה יופי, גם בנם. עכשיו ברוך מחדש עוד משהו. ברוך מחדש בטובו, והוא אומר שביום טוב, שב... אני לא יודע שמיטה, אני לא רוצה לקחת כך. אתה לא יודע אם זה יתר לחירה או... אני באמת לא יודע, זה מ... לא, השני. ביטן? רחמי, זה רחמי שאומר. ידעות בגדול? שירום. ידעות ביטן? לא, זאת בגדול. לא יודע. אני... אני אוכל את המחירה. בבקשה. טוב. גם אני אוכל. לא, הוא אוכל הכל. לא, לא. כל מה שזה. ודולן שם? בסדר, בכל אופן אז לפי זה עכשיו, הקמח הוא לא רק מתעברר, הוא גם מתייפה נכון ואנחנו מתייחסים רק למה שהוא מתייפה, לא למה שהוא מתעברר מה? כי אם הייתי מתייחס... זה עשה, אבל אתה... מה? אני אומר ככה. מה היה הטיפול ליפוי של היופי של הזה? לא יודע. בזמנם, בלפות של בזמנם, אז כנראה שהלכלוך בפעם הראשונה הצליח להתפלח. ואז אתה מסנן שוב פעם, בפעם השנייה, הפת תהיה נקייה יותר. על ידי הליפוי. אבל כנראה זה הקמח של פעם. לא, כמו של היום. כמו של היום, באמת. היום זה. אבל העניין הנפה, לעניין הניפוי... לא ניפו, אתה יכול לאכול. היום. נכון. אבל לא משנה, אבל לעניין הניפוי, מה זה משנה אם היום בזמננו, הרגילות זה שמנפים קמח עם נפה. אז זה נקרא עובדים לחול. זה דרך שאדם עושה ביום חול. לעשות ככה ביום טוב, אסור. אדם שרוצה לנפות, שינפה בערב יום טוב. ביום טוב... ביום טוב, אין בעיה. תכניס לתנור, תאפה. כמובן שהוא חיבד כבר את התנור בערב יום טוב, וזה, אין בעיה. ניפה פעם. ניפה פעם אחת, שילוש ויופה. מה אני רוצה לפות עוד פעם? תעשה שינוי. זה מה שמבואר בשולחן ערוך. צריך לעשות שינוי בצורת הניפוי. אם ניפית כבר פעם אחת, ומשעמם לך, אין לך מה לעשות, רוצה לנפות עוד פעם. לא, לא שמשעמם. בוודאי שמשכנע. אני רוצה שהלחם יראה יותר... הלחם יראה אותו הדבר. לא. בסדר. הניפוי השני, משבח את המרשת. תעשה בדיקה ותגיד לנו אחר כך. תביא לנו לחם. תביא את הקמח. הלכה י"ט, יהיה טוב. הלכה י"ט. למה יום? טוב, יואי. עשו לקחת עץ מבין העצים וחטות בו. חטות בו האש. שיפור שנפעס, יש כפיים פה. עשו פשטו אפילו בידו. והם משחיזים סכין ביום טוב, משחיזים כדי לחדדה. אך מותר להציעה.
חברתה. או אגב, עט או אבן כדי להעביר שמונית שלה. כן, מאוד. אבל היא מוציאה אש אם אתה עושה אותה על הרציני. איך? כבר אמר מה עשו. קיצוץ. להסיקה על גבי חברתה. אבל הוא מוציא אש. מה? מי יוציא אש? הסכין. הסכין תוציא אש? בטח. אני כמה פעמים עשיתי בבית סכין על סכין, שזה סכין של חיתוך בשר. לא ראיתי אף פעם אש, נצצות של אש. אולי לבוד? זה מתכת. לא ראיתי אף פעם. בכל אופן, אם הוא יודע שהוא... אם הוא יודע... או, עכשיו אתה כבר אומר משהו אחר. אתה אומר שבעל מקצוע מוציא. אדם רגיל הוא מה עושים. אדם רגיל... כמו המרגרינה. אז לעשייה על גבי חברתה, אם אתה רוצה להזיז את האש, את הסכין על גבי סכין. הרי למען הזאת, אתה לשריד אותה, נכון? כן. השחזה, איך נהיה את השחזה? זה חיכוך של חום. כל השחזה זה חיכוך של חום, ואז נהיה את השחזה. בגלל זה אמרנו, לפעמים כשאתה חותך משהו עם סכין, נגיד חתכת... גבינה או בשר זה נקפץ בתוך הסכין או בחמץ שדיברנו גם על חמץ בולע בגלל החיכוך שלו החיכוך שלו הוא בולע, הוא גורם לו לבלוע אז כאן בחומש אתה עושה את זה ככה טוב, אני אומר לך שאני לא מוכרח שיצא אש אני גם לא קרה לי אף פעם שראיתי אש גם בא מופתן אתם סייר אני אומר שרק בעלי מקצוע או אדם שיודע לעשות בחג זה? אז בחג, סכין על סכין, אתה רוצה לחדד, לשייף אותה, מותר. בתנאי שלא יוצא אש. אם אתה מומחה ואתה יודע לחדד אותה ככה עד שיוצא אש, זה אסור. אבל במשחזת שלה, אסור. גם אם לא יוצא אש. למה אסור שיוצא? אתה מוליד אש. אבל האש הזאת אין בה ממש. לא משנה. אין בה ממש. אסור להוליד אש. אבל לפי מנדל... אין ממש... אם יש המקש. לא, לא, אין מה. מה הוא מתחיל? אין מה. אין מה. אתה אומר. אין מה. נשים לך את היד האוזן? יש כלום. מה כלום? למה אין לי אקר סגיבה של גב? אין מה ממשות. אין לזה גם שלו. אין מה ממשות. וגם אין ממשות ביום טוב מה הבעיה להציט גפור ממש. טוב, בא ממשות. מה? אם אין לך? ברוך, תעשה בדיקה. אין לך, אתה באמצע במדבר, אין לך, מה? ברוך, תעשה בדיקה. מי עושה לך במדבר? תגיד לי ברוך. ברוך יעשה בדיקה. הוא לא יודע איך עושה מדבר. יעשה ככה סכין על סכין ליד הזקן. ולפי זה נראה. אני לא מצוי, אבל ברוך. אני לא מצוי, תודה רבה. אמרתי לכם פעם שהיה איזה אדם אחד, שהוא קרא בגמרא, שהגמרא אומרת בסנהדרין, שמי שיש לו זקן יותר מטפח, אז הוא שותה, שוגע. אז הוא עשה בדיקה לעצמו, ואז שהזקן שלו יותר מטפח, אמר מה, עליי כתוב שאני משוגע? אז הוא החליט שהוא הולך ושורף לעצמו ככה את הזה, עד שיעור של טפח. טוב, הדליק גפרור, ואיך שהגפרור דולק, הוא תופס ככה את הזקן ושורף. אז כשהגיע לו הזקן ליד היד, האש ליד היד, שרף לו. אז הוא הוציא, נשרף כל הזקן. הלך כתב בגמרא שלו, איפה שכתוב שמי שיש לו זקן יותר מטפח הוא משוגע, כתב, בדוק הוא מנוסה. זה תופיח, אני אומר, זה תופיח. יש עוד שיציון? טוב. תרתים את זה מהרתיח. הלכה כף. הלכה כף, מוטי. עופות שמלאים אותם בבשר ואורז מותר לתפרן ביום טוב בלבד שיתקן אחות במידתו ויתנהו במחת מערב יום טוב ואם יש לו כמה עופות לתפרן ביום טוב יכין כמה מחתים ועושים בהם אחותים מערב יום טוב תראו מזה בעירק היא באה בה, לא? נכון? עופות של תפרן? באה בה, נכון? לא, לא באה בה מה, זה האור כזה שתופרים אותו? כן, יש להם הרגע, כי אם יש להם איזה סוג של מאכל שהוא ממולא והם היו תופרים אותו. עצבן. זה של העצבנים. מה? אני לא יודע איזה משהו ש... עצבן שהקלוסאי. הטריפורטאי לא היה שום דבר. לא. אנחנו נשאר על החבר של... שגן סגן לי. יוסי, בוא, יש לך פרוטה או לא? בוא, בוא, בוא! אתה יכול בגיבה של המילי העץ. יוסי! פה יש לך, פה יש לך, אתה רואה. אה, שם לא נשאר. פה
פה לא נשאר, אתה צודק. אנחנו נמצאים בשקות יום טוב. הלכה כף א', ראי, הלכה כף א'. לא, הוא קראת? לא, הוא יש לו תורה שבעל פה. כף א', אני עשויים כמו כיסים, שמתוקנים ובאים כך מעל אירופה, כל אדם הלוקח אותם עם הלכן בידו, מותר. זה מה שהיום... כן, היה סלפית. זה סיגר את היר לפית, כן. משתו את העשן? כן, עשו בסיגר. כן, קוראים לזה, משתות עשן. עשו בסיגר. הרי זה אסור למלאה ביום טוב, משום מתקן מנה. הלכות היום פעילה בשטח. היום יש אנשים שהם קונים טבק, והם מגלגלים בניירות, והם משלים... יש להם מכשיר. איך? יש להם מכשיר, שם את הנייר. שנייה. אז אפילו בלי מכשיר, גם אם הוא ממלא ביד, מילוי ידני, גם כן עשו. למה? זה נקרא מתקן. מתקן מנה, נכון, מתקן כלי. מתקן, תיקון כלי ביום טוב, אז... מרוב. מה? מרוב. מישהו עושה את זה גם? כן, אני יודע. מה? אתה מתקן מנה. אתה מתקן את הסיגריה, אתה עושה פה סיגריה. מה זה משנה? זה דפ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 
ראוי. ותגידי נרגיל. אני לא צריך שיעמיד לא רכנים בשנים. גלגל, הכנתי פה עכשיו סיגריה שבו שרק. הכנתי סיגריה שראויה לעישון. זה קשור של רבי דבק. בלי כן, מה זה קשור? לא תחת לך בנייה סתם. סתם, חתיכת בנייה ולגלגל אותה, לא עשיתי פה כלי. סיגריה. נייר שאני מגלגל אותו ושם טבק בפנים, הכנתי עכשיו סיגריה. סתם נייר. כן, סתם נייר. אבל אז הוא מחברת. אז הוא. אבל נרגילה מותר, לא? אני לא יודע שאתם נרגילה. נרגילה? אבל. יש להם... מה הוא עושה בזה? המשלת הזו הדקלי, מוטי. המשלת הזו הדקלי. שם בו בטבע, אז מה שם לו? תקדם מעט, כמו... מה ההבדל בין זה לבין... סיגריה, אתה לוקח את הפנייה, הוא מלא אותו, מכין סיגריה. זה... כמו אתה לוקח פוס, הוא שם שם מטבע, מדליק אותו, הוא שואב מהמקטרת, ויוצא לעשות כמו סיגריה. במקום... זה סיגריה במי. גומר, עושה ככה. פעם הבאה, עושה עוד פעם. הם שמים מחומר כזה, כמו תפוחים כאלה. הוא כבר שלי, לא הוא נחקבי. ושמים על הבנייה כסף, עם גירה כזה מלמעלה. ואז הם שואבים עם הצינורית ומהחום של הגחל נמצא למעלה, הוא שורף את החומר שמתחתיו ואז נכנס להם העשן. אפשר להביא פה... והמים עכשיו, לא יודע, ומה בשביל מה צריך לשים מים? המים זה מסנן את המים. העשן עובר לך מים. מה? פיטר, העשן עובר לך מים. הצינור לא מגיע לו מים. אז זה רק עשן. אין הבדל בין זה לבין סיגריה רגילה. מבחן התוצאה אתה מבין. אה? אין הבדל בין זה לבין... פה אתה בונה צורה, פה אתה לא בונה צורה אחרת. אבל הצורה של הסיגריה זה הבעיה בגלל לך. נכון. לא אם אתה תזמין סיגריה מוכנה לך בענה שלך. נכון. בנרגילה, מה יש שם? אני שם שם רק את הטבק ואני שם שם... שם טבק, נגיד, דבר כזה, ממלא אותו בטבק, שם לו נייר כסף למעלה שהוא בא מוכן עם חורים. כן, אבל הכלי כבר מוכן. ואז נייר כסף, אתה שם מין דבר כזה שהוא בכלל כזה. הגחל הזה אתה מדליק אותו באש, הוא שורף לעצמו לבד. ואז שעכשיו יש כאן את החומר הזה ולמטה יש לו חורים. כשאתה שואב עם הצינורית, מהוואקום, כל ה... אתה שואב עשן של הדבר שנשרף עם הטבק, הוא שורף את הטבק, עובר. לא הכנתי כלי, הכלי מוכן. כן. ברור, זה כלי. כלי מוכן. בסיגריה שאדם מכין... איך מכינים מקטרת? נגמר, נגמר, הסיגריה נגמר, זה דין חדש. נכון. אבל בסיגריה, אתה מכין את הסיגריה. לכן זה אסור. יפה מאוד. הלכה כף בית. שלמה, בכבוד, הלכה כף בית. כף בית. אין במשלים לצורך גוי ויום טוב. אם הגוי בא לבית ישראל ויום טוב בשביל... וזיתה. וזיתה? ביקור, ביקור. מותר לבשל משקה שקוראים חאווה. עם אשתי מהנו בעל הבית ובני הבית, ואז עשקו גם את הגוי בכלל. כיוון שהתורה אמרה, אך אשר יאכל לכל נפש, ולבדו, ולבדו יעשה לכם. דורשת הגמרא,
לכן ולא לגויים. אז אסור לבשל לגוי ביום טוב, לא תגיד טוב, לי מותר, לבשל גם לגוי. או אדם שיש לו בבית פועל זר, אומר אני אבשל בשבילי, אני אבשל גם בשבילו. אסור לך לבשל בשבילו. איסור דאורייתא. למה? מה עושים העובד? איך? או של אמא שמכינים, את יורדת איתנו ביחד. אני לא מבשל בשבילו. אני מבשל בשבילי. נשאר גם בשבילו, אבל אני לא מבשל בשבילו. וההבדל הוא שאם אני אכלתי בשעה מסוימת ונגמר הכל, בני הבית היו רעבים, פתאום העובד זר הגיע, הוא לא אכל, טוב בוא נכין לך חביתה, נכין לך שקשוקה, אסור לך להכין לו. הוא יגיד לך, הוא לא אוהב את האוכל. או שהוא לא אוהב את האוכל. אתה יודע מה קורה הרב? הרבה פעמים אני בטוח שהחשבתי את זה. כי נאמר, מחכים עושים על האש, אז עכשיו היא מבקש ממני תשים לי שתי, תשים לזה, אז אני שם לה. היא מבקשת במודעות שבשבילה... אבל את האש היא דקת לא בשבילה. לא, אבל הוא לא שם לאש. אבל יש כאן גם בישול. זה אתה מבשל. אתה צודק. את האש בסדר, אז יש כאן הבהרה לצורכך. לא עשיתי הבהרה חדשה. אבל את הבישול שאני מבשל או שאני צולל, אז אתה עושה נטו בשביל הגול. אתה יכול להגיד שהיא תניח את הבשר על אש? לא. אם אחרי שכבר סיימת היא רוצה, שאתה תכין, תגיד לו, בואי, שימי. או תגיד לה, אני מכין לכולם. אם היא תיקח, תיקח. עדיף שאתה מכין צלחת לכולם. נכון. קודם כל אתה לוקח, ואז כשהיא לוקחת זה כאילו ממה שנשאר. נלמד, אוקיי, אין בעיה. אם היא רוצה עוד, רוצה עוד, בואי תניחי, לי אסור. אם היא הניחה אני אוכל, יש פה עכשיו את הגמרא של המדינה. עכשיו יש לי הסבר, כמה פעמים הוא יכול להכין שתי חתיכות. יכול להכין שתי חתיכות שהן ראויות לו, ואחת תישאר לגוי. זה מה שהבן איש חי כאן אומר. הוא מרתיח מים בשביל קפה, שזה ראוי לו ולבני ביתו. והוא הכין לעצמו כוס קפה, אבל נשאר מים, טוב, אז עכשיו גם מכין גם לגוי. אבל העיקר בישול ובשבילו. אז מפני דרכי שלום, אז התירו את ההרמה הזאת. כיוון שבסך הכל באמת הוא אוכל מזה, הוא שומע מזה. אני יכול להגיד לגוי שיכין לי כוס קפה ביום טוב? שיכין לך? כן. נכון. אפילו שאתה יודע שהוא יכין גם לו. אז תגיד מה, הוא כאילו מוסיף גם בשבילו? אכפת לי שהוא עושה לעצמו, אין לי בעיה. הגמרא מביאה כאן, במסכת ביצה בדף כ"א, מרמור ומור זוטרא, שני חכמים, אם היום מגיע להם גוי ביום טוב, אז הם היו אומרים לו, אם יחלך במאי תטרי חלן, מותר, ואם לא, כחי יתרה הדעת תדידך, לא תרחינן. הם היו אומרים לו, תראה, מה שמותר לנו לעשות לעצמנו, אנחנו עושים. לכבודך, אנחנו לא מוסיפים גרגיר אחד. אם יספיק במה שטוב לנו, ונשאר, טוב. הנה מה טוב. אם לא, מרעים, תבוא מחר לבשל לך. היום אנחנו לא מבשלים. הם היו כבר חכמים, ואיך אומרים? היו אומרים לו דוגרי, בפנים. אמרתי לכם שפעם מישהו בא לסטייפל אליי ושאל אותו, הרב, מה זה דוגרי? אמרתי לו בפנים. הוא אמר לו, לא, הוא בא לסטייפל אליי, סטייפל אליי, אז הוא אומר לרב, הרב, אני רוצה שהרב יגיד לי דוגרי. אבל סטייפל אליי לא ידע מה זה דוגרי. אז הוא אומר לו, מה זה דוגרי? הוא אומר לו, כאילו בפנים. אז אתה יכול לרמר לו, תגיד לי, אתה רוצה סתירה בדוגרי? טוב, נראה עוד הלכה. הלכה כ"ג. מי עוד לא קרא? מי אני? כן, אמי. חבר. קראת, נו. זה השם הרגע, גילי. גילי ילד. תקרא. זה השם הרגע, יום טוב, אסור. אתה צריך להסביר. אסור לטלטלה בו ביום, וכל שכן שאסור לאוכלה, ואם היא מתערבה באלף,
כולם אסורות. זה אפילו ספק נולדה ביום טוב או בחול, אסורה. בשני ימים טובים של גלויות נולדה בראשון, מותרת בליל השני, אבל בשני ימים של ראש השנה נולדה בראשון, אסורה גם בשני, ואם שבת סמוך ליום טוב, נולדה בזה אסורה בזה. יאללה, חבר. תחתיך ויעיר דבריך. אמרנו בצע שנולדה ביום טוב, אסור לאוכלה. אם נעבובה באלף, כל האלף אסור. למה? כי ייגעו בפני עצמה. כי זה דבר שהוא עתיד להיות מותר במוצאי יום טוב. זה נקרא דבר שיש לו מתירים. כן. עם ספק? ועם ספק ונולדה ביום טוב או בחול גם אסור. גם אסור. למה? גם כן, תוכל לתת לך כן למוצאי יום טוב. אין לו, אין לו. יהיה בטוח, מותר. אין לו. וכן למצא יום טוב. אבל בשני ימים של גלויות נולדה בראשון מותרת בליל השני. למה? כי ליל השני של גלויות זה כבר... אם אפשר, אחד מהם הוא יום חול. הם עושים יום אחד מספק. אז אם היום הראשון קודש, היום השני חול. אם היום הראשון חול, השני קודש, אז זה נולד בחול, זה נולד בראשון. הם עושים יומיים מספק. אולי היום הראשון הוא יום קודש, ואז השני חול. אולי היום הראשון חול, והשני זה היום האמיתי. אז אני אומר, נולדה בראשון, אל תאכל. חכה ליום השני. בלילה השני, ממה נפשך? היא מותרת. אם היום הראשון היה יום קודש, אז היום השני זה יום חול. אז בסדר, אז מותר לאכול. אם הראשון היה יום חול, והשני קודש, נו, אז בסדר, אז היא נולדה ביום חול. אז מותר. אז יום ראשון, בשני ימים של ראש השנה, ממה נפשך, בשני ימים טובים, ממה נפשך מותר. אבל בראש השנה, אנחנו מתייחסים לשני ימים של ראש השנה, כאילו זה קדושה אחת ארוכה. לכן, בכל אופן, יהיה אסור. זה לא שני ימים של גלויות. זה לא שני ימים של גלויות, יפה. אבל אתה יודע מה שאמרת, להבדיל אלף הבדלות, אצל הערבים הם צריכים לצום ברמדאן 10 יום. 40 יום יש להם. 40. הם צריכים לצום 10 יום. למה הם צריכים? אתה יודע למה הם צריכים חודש? הם לא יודעים איפה 10 נמצאים, אז הם לוקחים 10 קדימה ו10 אחורה. מי המלך? שקרנים. מי אמר לי? הם ערבים. כאילו צמים, והם עובדים כשהם שוטפים את הפנים. הם שוטים, כן. כמו גמל הם שוטים. אצלי, אני אמרתי לך. אני בזמן של הבנייה, בא הנביא, רצה לפעול לי חגורות. אתה מה אני אעשה בזמן שאני בונה את הבית? אז הוא ראה שם מה אמרת לי לשתות. אבל גם עד הרבה לא משהו. והם יוצאים בחוץ שחקים אותם. מה הם בא? מסרב כבשר חמור מבנה ואם בשר נולדה והיום ראש השנה, וראש השנה יום השני, יום השני. איך? אז מותר ביום, בחוץ לארץ, היה אפילו עוד יום, נכון? לא, ראש השנה? לא, ראש השנה יומיים, לכולם. טוב, אנחנו לפני שבת מתן תורה.